שלום, איזה סולו יפה זה היה. אני רוצה לדבר איתכם היום על הסולו של מילה טובה, מהביצוע של יהודית רביץ בהופעה חיה ב-2008. בואו נשמע. היום אנחנו נדבר על סולו גיטרה יפהפה בביצוע של חבר יקר שלי בשם עמית יצחק, גיטריסט על חלל, שניגן עם יהודית רביץ הרבה שנים, שיהודית רביץ, מה עוד אפשר להגיד על יהודית רביץ? היא הזמרת בעיניי מהגדולות שיש לנו פה בארץ. זה מתקליט בהופעה שנקרא באה מאהבה מ-2008. הסולו שעמית עושה פה, שבאופן אישי שאני מכיר את עמית, זה לא מאוד מאפיין את סגנון הנגינה של עמית, זה סולו מאוד ג'זי. עמית הוא מאוד מאוד בלוזיסטי ורוקיסטי, אבל תשמעו איזה יופי הוא מנגן את הסולו הזה, זה סולו כמעט אחד לאחד של המקור, ככה נשמע הסולו המקורי. רגע לפני שנצלול בסולו, בואו לאתר הקורסים שלי. יש לי אתר קורסים ללימוד גיטרה, לינק בתיאור הוידאו. קורסי גיטרה בבלוז, ביסודות גיטרה, ועכשיו ממש חדש, תיאוריה מעשית לגיטרה. כל מה שאתם צריכים לדעת, באחריות, לגיטרה, בגיטרה, ב100 שיעורים עם תרגולים, טיווי מלא וטאבים, צילומים מכמה זוויות. זה כמו ללמוד איתי אחד על אחד, אצלכם בבית או בחדר המוזיקה שלכם, מאוד מפורט, מאוד מוסבר, בווידאוים קצרצרים שמתאימים לקצב החיים העמוס והבלתי אפשרי של כולנו. בואו לחוויית לימוד גיטרה, שונה ממה שאתם מכירים, איתי אחד על אחד, בדרך שאני מבטיח לכם, שתעביר אתכם לשלב הבא בנגינה שלכם. לינק בתיאור הוידאו, ואני אעזור לכם. מה שיפה בסולו הזה, זה שזה סולו מאוד ג'זי, כאילו ג'ורג' בנסון נחת לנו באולפני הקלטות פה בארץ, באחד מהאולפנים וניגן את הסולו הזה. זה סולו על שיר בסך הכל די, לא פופ, יותר רוק קלאסי כזה, ישראלי מאוד, ומה שאני רוצה שניקח מפה, זה את עניין באמת ללכת עד הסוף על הסגנון, ולהוציא ממנו את המקסימום בתוך תקופה אגב, שהיא מאוד צבעונית במוזיקה הישראלית, ועשו הרבה ניסיונות, אקספרימנטים, שהכניסו פיוז'נים, שילובים בין סגנונות. פיוז'ן יש לה מילה גסה אצל מוזיקאים, אצל גיטריסטים, לא רק, אבל אצל גיטריסטים כאילו זה חפירות וזה. הנה דוגמה שפיוז'ן, שזה שילוב בין סגנונות, יכול להיות נהדר ומעולה, אז אני מקווה שתקבלו מזה את ההשראה הנכונה. אוקיי, אז הפרזה הראשונה שלנו בסולו היא קדמה. בעצם, יש לנו שתי תיבות, רק אני אבהיר. הסולו מרגיש במין טמפו כזה. כזה. אבל בעצם, וגם כתבתי לכם את זה ככה, אני מרגיש שנכון יותר להתייחס לזה כ... כאילו, הטמפו, לא כאילו, אבל הטמפו הוא דאבל טיים. התחושה היא laid back. לא הכנתי אתכם, רקדתי לכם קצת, לא נורא, בואו נרקוד ביחד. אז אנחנו מקדימים אינפורמציה.
שתי התיבות הראשונות שהן קדמה להתחלת הסולו, שאנחנו פוגשים בפא דיאז מינור, זה בעצם נגינה של פא דיאז מינור, ארפג' וצלילי סולם. עדכון טרי מהשטח, תלמיד שלי אילם, שאני מאוד גאה באוזן שלו שהולכת ומתפתחת, החמאתי לך, שמע שבסולו אין אוקטבות, אז אני מתעקש להראות את הסולו עם אוקטבות, זה יותר בג'אז ויותר בסטייל, אבל אין אוקטבות, אז נלך קצת בדרך שלי, כל הכבוד לאילם, ששמע. הפרזה הבאה היא פרזה של אוקטבות. מאוד שימושי בג'אז, מאוד נפוץ בג'אז. אנחנו מנגנים פה, במקרה הזה של הסולו, עמית מנגן אחרי הוואן. פא-טה-טה-טה. אוקיי? אז תיבה 1, 2, 3 ו-4, אני סופר תיבה ראשונה של הסולו מהקו הכפול. אז של פא דיאז מינור, אז אוקטבות עם תשובה בלוזית, האוקטבות מתייחסות להרמוניה, זה צלילים דיאטונים, והתשובה הקטנה של הבלוז מתייחסת גם לאקורד, היא מתאימה לאקורד, וגם היא במקום של סי דיאז מינור פנטטוני. המספור של התיבות פה בקטע הולך מ-1, 2, 3. תיבה 3 ו-4, 5 ו-6 הם מה שאמרתי מקודם, 1, 2, 3, 4, סליחה על הבלבול. אני עכשיו רואה שהטיווי שעשיתי זה שתיבה ראשונה זה הקדמה והשנייה זה הקדמה. בדרך כלל אנחנו לא ממספרים אותם ככה, אבל בואו נתקן את דרכנו. תיבה 3, 4, 5 ו-6 זה הפרזה הראשונה שדיברתי מקודם. בואו נעבור לפרזה הבאה. תיבה 7, 8, 9 ו-10. זה, יש לנו אקורדים שם, יש לנו סי דיאז מינור 7 במול 5, פא דיאז 7 עם במול 9, שהולך לג'י מייג'ור 7. אני מסתכל פה איתכם בתווים. הסי דיאז מינור 7 במול 5, הסי דיאז חצי מוקטן, כמו שלפעמים קוראים לו, והפא דיאז 7 במול 9, זה מהלך בג'אז, שאפשר לשמוע אותו כ-2-5 מינורי, 2-5 מינורי, מי שצריך עזרה מה זה מהלכי ג'אז ומהלכים אופייניים בג'אז, יש בקורס התיאוריה שלי, במהלכים וקדנצות, פרק שעוסק בזה. קורס התיאוריה, לינק בתיאור הוידאו, דיברתי איתכם עליו מקודם. מאוד מקובל בג'אז, באזור תקופת הביבופ, שזה תקופה מסוימת בג'אז, להתייחס, יש לי 2-5, להתייחס רק ל-5. אז אנחנו מתייחסים בשתי התיבות האלה, תיבה 7 ו-8, זה ארפג', זה ממש ארפג' של פא דיאז 7 עם הבמול 9. זה מכיל, אנחנו מכילים את צלילי הפא דיאז 7 במול 9, גם על האקורד החצי מוקטן, על האקורד המינור 7 במול 5. הנה זה שוב. יפה, הגענו לג'י מייג'ור 7, תיבה 9 ו-10, פרזה על בי מינור פנטטוני. על בי מינור פנטטוני, מבחינת התבנית בידיים, שזה צלילים שהם שייכים גם לג'י מייג'ור 7. וזה דבר מאוד מעניין להשתמש במינור פנטטוני על אקורדים של מייג'ור 7, זה עולם תוכן שלם, בלימודי הבלוז המתקדמים שלי אני מציג את זה. מה שזה נותן, אם תנסו אקורד ג'י מייג'ור 7, ותנגנו בי מינור פנטטוני,
קחו רגע גיטרה, תנסו את זה. יפה. שמח שניסיתם, מקווה שניסיתם. אני מאמין לכם. אז זה נותן סאונד של צלילים יפים על G Major 7. תכף אנחנו ממשיכים, אם אתם אוהבים את מה שאתם רואים פה, אז קודם כל, ואתם עוד לא נרשמתם, תירשמו לערוץ, לייק, תשאירו תגובות, תשתפו חברים ומכרים שמנגנים סביבכם, בני משפחה, אני מאוד אשמח להכיר עוד ועוד ועוד מהמשפחה שלכם, מהחברים שלכם ואתכם. אם אתם רוצים ליצור קשר על שאלות, בקשות, התגובות זה מקום מצוין, או דרך צור קשר באתר, והאתר שלי, בואו לאתר הקורסים ותבחרו לכם איזשהו קורס, אפשר גם דרך שם ליצור איתי קשר לקורסים ושיעורים פרטיים פה בסטודיו, אז תגובות, לייקים, שיתופים, ונמשיך. ממשיכים, אנחנו בתיבה 11, מתקרבים לסוף הסולו, אז על ה-GDS חצי מוקטן, GDS מינור 7 במול 5, שגם קוראים לו GDS חצי מוקטן, עוד פעם חוזרים לאוקטבה, צליל ששייך לאקורד, ואני ממשיך אחר כך על ה-CDS 7, עוד פעם פטנט של הקדמה, אני מנגן על ה-CDS 7 כבר את ה-D Major 7. אני מנגן את ה-D Major 7 שיבוא תיבה אחרי זה. זה בג'אז הרבה פעמים אנחנו מושכים מהקדימה שתכף יבוא, תוכן על הקיים. ואז בעצם יש לנו, תחשבו שההרמוניה זזה לי כאן, והסולו כבר מפה, מושך מפה, וזה מייצר מתח ופתרון, כי יש דברים שכאילו לא מתאימים, או מייצרים צבעים של מתיחות כזאת או אחרת. תיבות 15 ו-16 זה התיבות הבאות. E, אנחנו מנגנים עוד פעם משהו דיאטוני על האקורד E, מאוד מאוד אינסייד, מאוד מאוד גם בצורה על הגיטרה. תודה רבה שהייתם איתי פה, אני שמח שאתם איתי פה, אני מקווה שאני עוזר לכם להתקדם לשלב הבא בגיטרה. אם אתם רוצים עוד, אם אתם רוצים לשמוע הסברים נוספים, קודם כל יש פלייליסטים קיימים בערוץ, וגם אם חסר לכם תשובות, הסברים, רעיונות, אתם רוצים לשמוע עוד ולבקש ולקבל ממני עוד שיעזור לכם, תגובות וצור קשר דרך האתר, ואני מאוד אשמח לפגוש אתכם באחד הקורסים שלי. עד אז, עד הפעם הבאה שניפגש, אימון נעים ושבוע טוב.